תיאבון. איך עבר עלייך היום? קחי 2 כדורים. זה בטוח יעזור לך. הייתי בבית מרקחת. דור, איך הבטן? עדיין כואבת? תקשיב, אתה חייב להתחזק. תאכל קצת גבינות. תקשיבו, עבר על היום מהגיהנום. דור, תהיה ילד טוב, תעזור לי לפנות את השולחן. אני גמור. אני עולה למעלה. נעזור לך. אוי. די, מספיק. לא שוב. איפה אתה? שוב את מתחבאת ממני? מה את רוצה ממני? מה את רוצה ממני עכשיו? עדיין לא ראיתי את האור הלבן הזה שכולם מדברים עליו. תעזבי את זה, אל תיגעי בזה. בת כמה אני היום? בת כמה? אנחנו לא משחקים במשחק הזה שוב. כל שנה נשחק בזה. מחר ימלאו לך 12 שנה. בת מצווה. מוזר, אני מרגישה אותו דבר. אור, מה את רוצה שאני אגיד? שאני מצטער? שאם הייתי חוזר לאותו רגע לא הייתי עושה את זה שוב? כן, אבל אני יודעת שאתה לא באמת מתכוון לזה. אני קם בלילה ואני רואה דם, אני מתקלח ואני מריח דם. אני מבועת עד כדי כך שאני כבר לא מצליח לישון. אין לי חיים! זה מה עם החיים שלי? די, תעלמי כבר! את יודעת שלא הייתה לי ברירה. נכון? אתם הייתם באותו גיל, לא נשאר לו זמן. לא נשאר לי זמן. ניסיתי מה שהמכשפה הזאת אמרה לי לעשות. שחטתי את התרנגול האדום הזה מעל הקבר של הרב, והמצב רק המשיך להידרדר. ומה קרה אז? תפסיקי לשגע אותי! תספר לי מה קרה. חשבתי שאם אני אעלה קורבן אחר אז... עליתי יצור כל כך קטן בסוודר אדום. מסתובב לבד. האל זימן לי אותה. אותי. הכל באשמתך. לא לימדו אותך לא לדבר עם זרים? לא הספיקו ללמד אותי. איזה ריח היה בשדה. הגוף הכל כך קטן שלך. הפיתוי. ומה אתה הולך לעשות עכשיו? לא נמאס לך להיות לבד? למה את מתכוונת? רוני, תדע, רוני. אני באמת עייף. אז בוא אליי. אלינו. באמת תקבלי אותי?